אני הולך והולך ולא ראיתי שום פרח ושום כלום ושום חיה. היו פה כל כך הרבה חיות פעם ועכשיו לא ראיתי שום דבר. מה זה? אני שומע משהו. מה? אני לא מאמין. בוא, איך גדלת? וואי, איך הוא גדל? ממש גדל. שנים לא ראיתי אותו. מה שלומך? בוא, איך אתה מרגיש? מה קורה? מה העניינים? ספר. באמת אני לא יודע מה קרה פה. כל הפרחים פתאום יום אחד החליטו לעבור למקום אחר, אולי לירושלים, ואנחנו נשארנו פה, אני ובאוי. הנה היא פה, עומדת פה כאן מאחוריי. נו, אל תתביישי באוי, בואי תתקרבי. רק שנינו נשארנו, אבל אנחנו נדאג להפריח את השממה.